אנחנו ניתן לעופרה שנמצאת איתנו פה, ואחר כך נעבור לנעמה זרביב בזום. תמצאו אותה בינתיים. בבקשה, ובואי. כן, שלום, תודה רבה על ההזמנה לוועדה המכובדת הזאת, ובעצם על היציאה מהקופסה, להזמין ארגון כמונו של אימהות בעצם שעושות ספורט, ומה האתגרים שלנו שיש לנו. אז קודם כל זה נשים נאבקות ביחד, ובגלל שאני מהתחום הספורטיבי, אנחנו נשים שמנצחות ביחד ולא נאבקות, וזה משהו שגם במסר שלו אפשר לאמץ אותו. אנחנו מנצחות ביחד. אני רוצה להגיד מה משותף לקורס מאמנות בשועפאט, קבוצה של חרדיות בלוד שמאמנת אותם ערבייה, קבוצה מחורה ומרעת, קבוצה מאוסטריה שמאמנות פליטות סוריות שהפכו למאמנות ומתפרנסות בעצמן, קבוצה של חרדיות מחסידות גור, קבוצה של נשים בכפרי גמילה, קבוצה מנווה תרצה, מטירה ובית שמש שעושות אירוע משותף, קבוצה ביפו שגם ערביות, גם יהודיות, גם לסביות, כולן ביחד. כול תקדיר, כל אימא יכולה. זה המסר שלנו. כל אימא, אפס שיפוטיות לגבי מי היא, מה הגובה, משקל, המקום שלה והדת שלה. והאתגרים שלנו, כשבאנו לעשות קורס בשועפאט, הבאנו חוברת והיה בדגל ישראל, והם פשוט באו וקראו את החוברת, הם לא רצו לראות, הם לא רצו לדבר איתנו. ולאט לאט באנו ועשינו, והם היום מאמנות, והם החברות הכי טובות שלנו, ואנחנו דאגנו לזה שבטורניר שיהיה בכפר סבא שהיה, משחקות ביחד למען עתיד משותף, נלחמנו על זה שהם יעברו את המחסום ויגיעו לטורניר הזה בהוק וביקרוק, מה שנקרא. אני רוצה להגיד שאני גרתי בימית ופינו אותי מהבית שלי. גם אותי פינו מהבית. זה לא משהו קל. גם לי. אבל אני החלטתי שבמקום לכעוס ובמקום להתרגז ובמקום לשבות ובמקום להילחם, אני פשוט עושה הפוך. אז אני בונה קהילות ואני מחברת את כל הנשים האלה ביחד, וזה מה שאני עושה. ואני חושבת שחוץ מפוליטיקה צריך לראות גם את השטח, וכשבשטח נשים ביחד משתתפות ביחד באירועים, ואנחנו מכירות אחת השנייה ולומדות אחת השנייה ומדברות אותה שפה ולובשות אותה חולצה, זה לא משנה אם את מיפו או מחורה או מתמרה או מזה, אנחנו ביחד על המגרש, זה מגרש אחד של כולנו. יש בזה מסר עוצמתי, חזק, מחזק. אנחנו חברות, גם במשפחה שלנו אין כל הזמן הסכמות, אז מה? אז אנחנו לא בחיות ביחד? אין קשר בכלל. ולכן כל הסיפור הזה, זה צריך גם לראות את הלמטה. צריך גם לראות את השטח, צריך להבין שבשטח יש הרבה דברים שהפוליטיקה לא יכולה לעשות אותם. אנחנו מסוגלות לעשות אותם כארגוני נשים, וזה המקום שלנו. ותודה רבה. תודה.